תן לי אותו קצת. תגיד שלום למצלמה. תגיד! נו! תגיד! מי זה, רן? מי זה? רן? كلب شيلاخ مفحيدت في مني ماني عشيلاخ ولا تعشيلاخ ها كلبة نرحتي تعشيل תגיד שלום למצלמה. شما תגיד استكل استكل שלום. ميزي שלום. ميزي תגיד, זהו כבר קוקו יש לך, אה? קטן אחי, אבל מפתחים אותו. יאללה, אני מקנא בך, גם בך צחי. אתה זוכר מה היה לי אז אחי? ניר, אתה זוכר שהיה לי יותר ארוך? בטח. הרבה יותר ארוך. תגיד, בתקופת הצבא היה לך ארוך? היה, לא, פתאום הייתי משק משמעת, איזה ארוך, איפה אתה, איפה ארוך, איפה זה. זק, מה אתה עושה? תגיד לי, בן אדם. הוא לא מצלם, הוא סתם עושה. הוא מסתם מת עלינו. ככה תעשיר לך, כאילו, הוא מתשלם, אתה רואה לעצמם כל יום? בטח. וואלנה. קורע אותי. אין, כאילו אין. טוב, אנחנו ניקח את הכדורים ונרגע. הנה, הוא נרגע, צחי, הנביחות שלי הצליחו להרגיע אותו. איך הוא גדל, אה, צחי? יש לך את הצילומים שלה? מי שרואה את זה, אני מחשבו שיש פה אמסטר. הנה, ממש אתה עושה לבי. תצלם את הרע. תירגע! לא עם הגרזן! אני שומע את זה ברוס, חושב מלחמה פה. צריך לשבור איזה... לא! מה זה החולצה של מה? DKNY. מה זה? דונה קאר ניו יורק. לא יפה אחי? סטייליסט נהיה לנו. לא, ואמא שהסתפה שלו בכניסה, השאירה איזה תחתון שם, שעשה צבא לי את זה. זה היה לבן? היה לבן. גם המכנס יפה, תגיד. המכנס אחי זה הסרטים של זאב רווח, צריך לקבל. לא, אבל זה יפה, אני רוצה לקנות אחד כזה גם. בוא, יש לנו בחנות אחי. ברצינות? כן, חנות של ההורים שלי. אז רציתי ללכת ואמרת לי ללכת ולא הלכתי. כי אתה נקניק. נכון. תביא את זק איתך. המבזק של ז'ק. כמה זה עולה? כמה זה עולה? לא יודע, נשמה, אבל כמה שעולה אתה תשלם פחות. צלם את הכלב שלך, צחי. שמעת? צילמת את זה? צחי. כמה שזה עולה אני אשלם פחות. זה מתועד. כלב פרעוני. מי? טוב, מה, יש כבר משהו ממה שאתה מתכנן? יש כבר ניצנים? כלב עושה בנג'י. נשמה טובה.